לנטע ולי יש סוד נחמד שעוד לא גילינו לאף אחד. אנחנו זרענו מתחת לפלסטיק זרעים של מסטיק, זרעים של מסטיק. בקיץ הבא נרוץ לגינה בכל יום, ועל כל גבעון ועל כל ענף יצמח לנו מסטיק אדום. שיר חינוכי שחינך את ילדי כיתה אלפא בשנת 1965 ללעוס מסטיק. היו קונים אותו בעפולה, זורעים אותו מתחת לאדמה, שמים פלסטיק ומאמינים שהוא צמח. אנחנו אשכרה היינו הולכים מתחת לעצים ומחפשים לראות אם צמח לנו מסטיק. ההורים שלנו היו שמים את המסטיקים כדי שתחשוב שזה אמיתי. גאוני. לכולם, מחיאות כפיים ביאליק, אני רוצה לשמוע שהתעוררתם. איזה כיף לראות את האמפי הגדול מלא בצבעים ובמגוון של אנשים. היום אנחנו יוצאים למסע מוזיקלי מרגש שכבר הפך למסורת ארוכת שנים בבית ספרנו, שרים מורשת. הבוקר אנחנו הולכים לשיר את השירים של המלחין נחום מימן, ומי שתלווה אותנו לאורך כל הבוקר הזה היא לא אחרת מהבת שלו, שגדלה בתוך המוזיקה הזו ומביאה אלינו אותה בעוצמה אדירה. קבלו באהבה ובמחיאות כפיים סוערות את צי אימן. בוקר טוב בית ספר ביאליק! איזה מהממים אתם. תודה לאיילת, לעדי, ללריסה, לכל הצוות, לרונן ולאיתי הבן שלו שעשו לנו בוקר כזה מדהים. אתם יודעים שלכל אחד יש אבא או אמא שעושים כל מיני דברים בחיים. וכשאני הייתי ילדה קטנה בקיבוץ בית אלפא, היו שואלים אותי מה אבא שלך עושה. הייתי אומרת שהוא כותב מנגינות, שזה דבר מדהים להיות ממשיכת דרך שכותבת מנגינות. ואנחנו נשיר שיר של אבא ורחל שפירא שנקרא שיר למענך, הוא באמת שיר למענכם. אם לפעמים קשה מאוד המועקה, האנשים נראים זרים ומתנכרים, שיר יבוא כמו אדם שעל הסף חיכה כדי לקחתך אל החופים המוארים. אם לפעמים אתה מקדים להתעורר וקצה חלום, כמו ספק מטריד אותך, שיר יבוא זהיר מאוד איתך להתעורר. את הבדידות הזו לחבר אחד אני שומר למענה, אני רוצה להקיפך במילותיי, אני נותן לך את השיר, הסיבו כרצונך ושעותייך יתחברו אל שעותיי. אל תשכח השיר שלך הוא נאמן, הוא יתחבר מצערי ותקוותי, וכשתביטי בפניי תראי שכל הזמן אני כותב לך מכתבים במחשבתי. עוד שיר אחד אני שומר למענך, אני רוצה להקיפך במילותיי, אני נותן לך את השיר, השימו כרצונך ושעותייך יתקרבו אל שעותיי. אני נותן לך את השיר, השימו כרצונך ושעותייך יתקרבו אל שעותיי, שעותייך יתקרבו אל שעותיי, שעותייך יתקרבו אל שעותיי. בוא נביא אלוהים הגדולים. בוקר טוב ביאליק! עשו מחיאות כפיים לאיילת, המנהלת, אודי, יו"ר הנהגת ההורים, שפועל בבית הספר שנים רבות עם הרבה מחויבות, כמובן לכל המורים וצוות החינוך, וכפיים חזקות לכם שאתם ממשיכים את המסורת. 10 שנים? 10 שנים אני זוכה לבוא לכאן, אני חושב שכבר מהשנה הראשונה. אין דבר ממלא כמו הפרויקט המקסים הזה, שצריך לשכפל אותו לעוד בתי ספר, כי החיבור הזה לעם ישראל, לשירים של המדינה שכולנו כל כך אוהבים, וכל פעם להביא אומן ולעלות בעוד רמה ועוד רמה,
והפעם גיבורת ילדות של כולנו, סי אימן, שנמצאת כבר פה, ראיתי אותה היי סי, בואי. סי אימן היא גם נתניאתית, נכון? היה, לא? הייתי בטוח שהיא נתניאתית. בלב שלי כן. בלב. יום אחד היא תשתדרג לנתניה. אז סי, אני רוצה להגיד לך שבשביל ראש עיר לעמוד ככה מול ילדים מקסימים שממשיכים את שרשרת הדורות, שנותנים את איך אני אגיד את זה בעדינות? את היופי של התקווה. את היופי של התקווה. אמרנו יחד. את היופי של איך מתרגמים את המילים המשמעותיות של ההמנון הלאומי למשהו מעשי ואמיתי ומחבר ושורשי, ואנחנו רואים אותם כאן ככה בהמתנה ושוקקת לשירים מאוד מאוד יפים. ובתואר ובתום, בתקופה שיש בה פחד באלימות, לראות ילדים, כך באמת, אתם מדהימים וזה מתחיל מהלמעלה. אין עליכם בעולם. מגיע לכם מחיאות כפיים. אז אני לא אגזול עוד זמן, אני רק אגיד לכם שאנחנו אוהבים אתכם. אתם הדלק למנוע של כל העשייה שאנחנו רוצים לעשות, וכולנו אוהבים אתכם. איך אתם עושים? אני אוהב אתכם מכל הלב והנשמה ומאחל לכם שתמיד תהיו בשמחה, עם בריאות ואהבה, ולהגיד לילד ואודי כל הכבוד על היוזמה המטורפת הזו שמחברת אותנו לעם ישראל ולארץ ישראל עם הרבה תקווה ואמונה. 10 שנים ללכתו של אבא. אתם עשיתם לנו את הכבוד הכי גדול, מעורר דמעות. תודה רבה רבה. יש סוד נחמד שעוד לא סיפרנו לאף אחד. אנחנו זרענו מתחת לפלסטיק זרעים של מסטיק, זרעים של מסטיק. בקיץ הבא, בקיץ הבא נרוץ לגינה בכל יום, ועל כל גבעול ועל כל ענף יבשיל לנו מסטיק גדול. נהדרת בקיץ הבא, בקיץ הבא נרוץ לגינה בכל יום, ועל כל גבעול ועל כל ענף יבשיל לנו מסטיק גדול. לא היה אז לא מחשבים, לא ספוטיפיי, לא טיק טוק, לא אינסטגרם, לא פייסבוק. כשרצו לכתוב שיר, פשוט הלכו אל הנוף שממנו הגיע השיר. אז חופים. חופים הם לי פעמים געגועים לנחל, ראיתי פעם חוף שנחל אז אבוא עם לב שבור של חול ועבר. צדפים, כמו חופים, כמו הרוח, גם הצדפים הם לפעמים געגועים לבית שתמיד אהבו, אשר היה לנחל ראיתי פעם חוף שנחל אז אבוא עם לב שבור של חול ועבר, והאדם סמטל בחושך, סוס מעצום עליון, ציפורי נשמו חלמו בי, ציפורי מן הדמיון. כמו אלון אני הולכת עם סלים של הזיות, בכתיבה אותי הלבשתי כמו סמלה לקראת כלולות. אגמר שלא עזבת, קרא לי עוד ועוד, מי בוכה שם הוענני אל פניך מועדות. הר מול הר הרי ציינתי שלל אדום של זיכרון, בו היה כזה לי עשר, כל אדם על סף דמעות. זהו בדי פתאום הנחתי פה על עדר החלום, מבדידות ציפור שואגת
שוב ציפור מן הדמיון חנים אדמה שלא עזבת קרניות ועוד מי בוחש או ענני אי פניך מועדו אדמה שלא עזבת קרניות ועוד מי זה בוחש או ענני אי פניך מועדו או ענני אי פניך מועדו שבנו ללכת, אני והרוח ואת שלושתנו בסמל חוצות ירפנים, הרוח ואת ואני שלושתנו בסמל חוצות ירפנים, הרוח ואת ואני ציפורת לנוף הרוח, כבר מגניתי תחת סמדה קוסם לימוני, צד התפוח, גשם הלך וחורף עבר מי יביא לך זרע עיוורת, מי ישאך קלה אל גני כן לכבד על בת וצמרת, ריח תפוח אודם שני יצאנו לטיול גדול ישר להרמות החול פנינו שם דירה חפרנו מנהרה החלטנו את הכל בחזרה היינו שלושנים רצים טיפסנו על שלושה עצים היינו גיבורים כתבנו צמרים ועד היום עוד יש לנו קוצים אחראי טיול כמו שהיה לנו אתמול עוד לא היה לאף אחד בכלל ואם לא תאמין אתה יכול לשאול תביאו את בכלל מה שהיה לנו אתמול עוד לא היה לאף אחד בכלל ואם לא תאמין אתה יכול לשאול תביאו את בכלל אף אחד לא אוי זה מושלם, זה הולך להיות כיף הנה אני מתחילה לא עובדת בשביל אף אחד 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 תגיד לי רק תגיד לי שזה זמן זה בשבילכם שנתחתן תגידי לי למה לא כי אני בן אדם ואיבדתי יענף רומורות של ביאליק אני שואלת את עצמי לא רציתי רק לרקוד רציתי רק לרקוד עוד ועוד לא עובדת בשביל אף אחד אוי אתם מושלמים בואו ננסה מאמצע לא עובדת בשביל אף אחד אני לא עובדת גם בשבילך אני רוצה לקחת את כולכם הביתה אפשר? לא עובדת גם
בשבילך, אני לא עובדת. שם כל היום משחקים, אבל הם רוקדים, ואין הורים ואין מורים ואין שם שום טובים, כי זו ארץ מיוחדת רק לילדים. אולי בכלל זה לא כל כך רחוק, אולי מעבר לפינה הזאת, אני בטוח וזה לא רחוק, שיש לי ארץ שכזאת. אולי בכלל זה לא כל כך רחוק, אולי מעבר לפינה הזאת, אני בטוח וזה לא גדול, מחיאות כפיים סוערות, יאללה. אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה ענקית לצוות, לילד, לעדי, ללריסה, לרונן ולאיתי, לכל הצוות שקיבל אותנו פה בבוקר. תודה לאבא שנשאר איתנו דרך השירים שלו. כי שירים הם בסוף, ותזכרו את זה, החברים הבאמת הטובים שלנו. הם מלווים אותנו כל החיים, במכשולים, בשמחות, בגעגועים, וגם ברגעים הענקיים שלנו. תמיד יש איזה שיר שאנחנו נרצה לשמוע. עוד חודש גם אני חוגגת יום הולדת, זו הזדמנות לספר לכם שאני אהיה בת 65, יותר גדולה מדת ודקות, אחרי שנים. ובאמת גיבור גדול מלאו לו 40 שנה תכף, אז בואו נעשה לו יום הולדת! כבר לא קורות בקיץ, אפילו לנו קצת חם בשביל לכבוש. אוקיי, כולם איתי, היי אתה! היי אתה, גיבור גדול, בוא והראה לי שאתה יכול. זה לא חוכמה להיות חזק במלחמה. בוא בראה לי קצת חיבה. זוכרים את המפוחית שלי? אני חושב שאני אוהב ותמידה, לא ביקשתי גיבור מפלסטיק ירוק שיקשור. עכשיו תגידו מי בכלל יכול לומר כמה זמן נשאר? כשהכרתי אותך חשבתי לרגע שמצאתי לי חבר יד ימין. היי אתה גיבור גדול, בוא והראה לי שאתה יכול. זה לא חוכמה להיות חזק במלחמה. תודה רבה בית ספר ביאליק, אתם פשוט ענקים. אחים של תקווה. אני יודעת שקצת חם, אנחנו כבר מסיימים. יש לנו פלאפל היום, אבל אני רוצה, אתם אלופים, כל הכבוד.